לך שכל מה שהשם עושה איתך לטוב עושה, ותגיד תודה. תדע לך שאחרי 120 שנה שתעלה לשמיים, שם יראו לך איך שהכל היה לטובה. אתה תתבייש, וואי, איך לא האמנתי שזה לטובה. כשתאמין שהכל לטובה, באיזשהו שלב אתה תראה, באמת גם תבין בשכל שזה לטובה. אז תנו החיוך, תגידו על הכל תודה, השם ייתן לכם חיוך גדול, אמן.